במסיבה שלי, כתבה ריקי זקן. למסיבה שלי כולם מוזמנים. שלום וברוכים הבאים. במסיבה שלי יש הרבה בלונים. אני אוהב בלונים. במסיבה שלי כולם שמחים, רוקדים ושרים עם בלונים. בלון ירוק מלא בצחוק. בלון כחול יוצא במחול. בלון לבן מעט ביישן. בלון צהוב עושה לי טוב. טוב לי, טוב. למסיבה שלי כולם מוזמנים. שלום וברוכים הבאים. במסיבה שלי עפים בלונים.